זה, אני לא... עכשיו, כאילו, אתה לא באמת אכפת לך מהבחירה, אכפת לך שאתה לא רוצה את המצב. אבל אם אתה פיקח, אוכל או טיפש, העיקר שיהיה בקצה, אם אתה חכם גדול או טיפש גדול, שזה אותו דבר בעצם, אז אתה לא... אז אתה אומר, טוב, אז אני בדיכאון, נו, עזרה לי, אז. עזרה? מה קרה? כאילו, מה הסיפור? אלוהים מסתכל על העולם, ויש בו גם את הכי רע בעולם. כאילו, מישהו נגיד אמר לי על איזה משהו, אמר לי, מה, אני עד כדי כך רע? אז אמרתי לו, לא עד כדי כך, אתה עוד יותר רע מזה. אבל אתה גם עוד יותר טוב מזה. נגיד שאלוהים הוא הכי רע, הוא רע ברוע אינסופי, והוא שונא את עצמו בשנאה אינסופית, והוא שונא את כל העולם בשנאה אינסופית, אבל בו זמנית הוא גם טוב וטוב אינסופי, הוא גם אוהב את הכל ברמה אינסופית, אוהב את עצמו. שניהם. ומי הוא? הוא בחוץ. כי אם אתה שניהם בו זמנית, אז אתה בעצם בחוץ של הדבר. הבנה, עכשיו מה שאני בא לומר, שאם את מסתכלת על הדברים מהמקום שאומר, יש צורה של דיכאון, ויש צורה של שמחה, וזה צורה, וזה צורה. ומחויב שיהיה גם את זה, גם את זה. יש עולם, יש בו גם את זה, גם את זה. תמיד יהיה בו גם את זה, גם את זה. וכל המצבים קיימים כל הזמן. ככה או ככה או ככה או ככה או ככה או ככה, הכל בכל מקרה קיים. נגיד שאת מפחדת שיקרה לך משהו, מפחדת, לא רוצה שזה יקרה, אבל את מבינה שזה עכשיו כבר קורה. כאילו הדבר שאת הכי מפחדת שיקרה לך, עכשיו קורה לך. כי עכשיו זה קיים, המציאות שאת ממש לא רוצה אותה, היא עכשיו קורית. כי הכל קיים. ונניח שממש רע לך, ואת ממש רוצה לצאת מזה, ואת מבינה שגם תצאי מזה, עדיין זה המשיך להיות לך את הבעיה. קולטת, נגיד שאת רעבה, את קולטת שגם אחרי שתאכלי תישארי רעבה. אותו דבר, אז את לא לחוצה לאכול. נכון? זאת אומרת עכשיו, ואם אתה מפחד להיות רעב, ואתה מבין שכבר עכשיו אתה רעב, אז אתה לא לחוץ. אתה לא לחוץ, אתה מבינה? אז אתה גם משנה את המציאות. אז אתה רעב, אתה הולך לאכול. אבל זה לא מתוך המקום של אני באמת רוצה לשנות את המציאות כדי לאכול, כדי לחיות, כדי כל הסיפור. כאילו יש את האחד, שיש בתוכו אין סוף היבטים, ואחד מההיבטים זה אתה כרגע, ואחד מההיבטים זה אתה בעוד רגע, ואחד מההיבטים זה אתה לפני רגע, ואחד מההיבטים זה אתה בעוד טריליון רגעים, ואחד מההיבטים זה אתה לפני 100 טריליון רגעים, ויש את כל ההיבטים, אתה כל פעם עובר מצורה לצורה, מצורה לצורה, זה כמו נגיד גלגל, שאלו את רבי נחמן, הוא דיבר על איזו שאלה מסוימת, למה הבהמה היא בהמה והבן אדם הוא בן אדם, דוגמה, למה? אז הוא אמר להם, תדעו לכם, גלגל הוא שחוזר בעולם. פעם למטה, פעם למעלה. זה כמו גלגל. אתה עצמך פעם בהמה, פעם בן אדם, פעם זה, פעם זה. אתה הכל. אתה פעם אלוהים, פעם רק אלוהים, פעם גם אלוהים, פעם אתה שוכח שאתה אלוהים. הכל קיים. וזה כל הזמן משתנה. נגיד אם אנחנו לוקחים גלגל, אז החלק העליון שלו הוא פעם למטה ופעם למעלה. כאילו אתה תמיד עושה, אתה כאילו עושה את כל הלופ. עכשיו, אם אתה מבין את זה, עכשיו, ולפעמים אתה מבין את זה, ולפעמים אתה לא מבין את זה, כי בגלגל, אתה לפעמים מבין שאתה בגלגל, מצד שהכל גלגל, אז לפעמים אתה מבין שאתה גלגל, ולפעמים אתה לא מבין שאתה בגלגל. גם זה חלק מהגלגל, שלפעמים אתה ממש לא תבין, ולפעמים אתה ממש תבין. וכרגע אני בצורה הזאת, ואת כרגע בצורה הזאת, זה הכל, יכול להיות שבעוד X זמן, אני אהיה בצורה הזאת, ואת בצורה הזאת, זה הכל, בצורה של התודעה. כאילו, זה הכל. עכשיו, אם את במקרה בצורה הזאת, אז את מבינה שיש את כל הצורות, וזה אחד מהצורות. ואז אתה לא לחוץ לשנות. כאילו, לא, אתה לא בלחץ. כאילו, מה אתה לחוץ? הלחץ הוא ואז לא אכפת לך, יש לי בחירה, אין לי בחירה, יקרה, לא יקרה, ואיך אני אקבל החלטות? מה אכפת לך איך תקבל החלטות? מה זה הבעיה שלך בכלל? נגיד אני אומר, אבל איך אני אחליט? איך אני אחליט? מה אני אחליט? עכשיו, אם יש לך בחירה, עכשיו תתרצי, מה שהיא ניסה להסביר לך קודם, מהצד שאת אלוהים יש לך בחירה, אולי, מהצד שאת לא אלוהים אין לך בחירה, בסדר? עכשיו, מהצד שאין לך בחירה, אז מה את מוטרדת מה לעשות? בכל מקרה את לא בוחרת. בסוף מישהו יחליט לך מה לעשות. ומהצד שיש לך בחירה, אם יש לך בחירה, אז את אלוהים, אז אם את אלוהים, מה אכפת לך מה תעשי?
כאילו, מה הלחץ? אתה מבינה? יקרה, לא יקרה, כן יקרה, מה הלחץ? וכשאת מבינה את זה, עכשיו את יכולה להגיד, אין לי בחירה ואני אתעקש. כאילו, כשיש לך את ההגנה הזאת, את ההבנה הפנימית, עכשיו אדם יכול להגיד, אני אתאמץ דווקא לעשות. אבל שאתה לא לחוץ מהדבר. מה הבנתם? מה את הבנת? אני הבנתי שברגע שיש הבנה פנימית שמצד אחד בתור אלוהים אתה עושה, אולי אתה עושה, כי תלוי מי ברא את רצונו של אלוהים. זה תלוי בשאלה מי ברא את רצונו של אלוהים, האם זה כרצונו או לא כרצונו. עכשיו, אם הוא ברא את רצונו, אז כל מה שקורה לי זה רצוני, ואני מבינה את זה שאני אחת איתו, אז כל מה שקורה זה רצוני, ברגע שאני בתודעה הזאת ובהבנה הזאת. אז מה זה משנה מה קורה? כי אני מחוברת להבנה שהכל אחד, אני אחת עם הכל, ומה שקורה זה באמת מה שאני רוצה. רק תראו זה יופי שגם המילה כל אחד, גם לזה יש מלא היבטים. זה הביאה כל אחד מבחינת אני מחוברת עם הראשון. לא מחוברת. יש הכל אחד של אין הבדל. לא, אין הבדל, אני התכוונתי לא, אבל מהצד שאין הבדל גם קורה שום דבר. אבל אי אפשר לדבר. לא, מהצד שאין הבדל. אוקיי. ויש את הפרספקטיבה שיש משהו ששולט בי. אפילו כאלוהים, שמישהו ברא את רצונו, נגד רצונו. כן, אם יש... אם יש אלוהים שהוא זה, אז מישהו ברא אותו, אבל לא משנה. נגיד שהכל שולטים בהם ונשלטים, אז אין לי שום בחירה. ואם אני מבינה מהמקום הזה, אז גם כן אין לי מה לעשות, כי ממילא יוחלט עבורי, יבחר עבורי. אז גם מהצד במרכאות החיובי, שאני רוצה את הכל, כי אני האחת, זה לא שאני מחוברת לאחד, כי הכל זה אחד, כי השורש הוא אחד. אז כל מה שקורה זה גם הרצון שלי. מתחברת לזה? לי קשה קצת פשוט כי יש לי חוויה מאוד חזקה שאני... שהיא כל הזמן עולה לי בראש כשאתם... שהיא מפריעה לי. שהייתי מופתלת ואני בטירוף מציתי את כל מקומות העבודה לחיפוש, חיפושי עבודה, וכאילו סגרו לי את כל המקומות. מה הבעיה בזה? אני חייב להסביר לכם משהו, אני חייב להסביר לכם משהו. עד שאני עמדתי ותמיד פשוט אני לא יכולה, כשאתה מדבר איתי על זה, החוויה הזו פשוט מטריפה לי. אבל ככה זה צריך להיות, אבל זה בדיוק העניין. עד בסוף שסגרתי את עצמי ככה, כמו שאתה רואה בחדר, וצרחתי, כאילו, מבכי, אמרתי, איתי, אם אתה רוצה שאני אתפרנס לי 10 שקל לשעה בחלוקת פליירים, בסדר, זהו, אני לא עושה יותר כלום, אני לא יוצאת מהבכי. ואז מה קרה? מה, דרכה שטוב? ואז אחרי שעתיים נרגעתי מהבכי, כאילו, מישהו היה, השותפה הייתה צריכה להיכנס וזה, אז אמרתי, חיילת, עכשיו אני רגע מהבכי, נרגעתי מהבכי, והגיע, הכל התחיל להיות נורמלי, ואני מקבלת טלפון הביתה. ואז התחלתי... אבל, רגע, אבל... ואז לפחות מצאתי עבודה זמנית. רגע, לא, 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 רגע, יש אבל, יש אבל, רגע, יש אבל, אבל... האבל הוא שכשאת אמרת אני מוכנה להתפרנס גם 10 שקלים לשעה, מבחינתך זהו, נגמר. עכשיו מה שקורה, קורה. זאת אומרת, גם אם לא היית מוצאת את העבודה הלך טוב. כי את כאילו היית שלמה שמה שקורה לי קורה. כאילו, מתתי לגמרי. נכון, הרצון שלך. כאילו אמרת, עכשיו מה שקורה, קורה. אין, לא אכפת לי, מה שיקרה, יקרה. בשביל זה אני זוכרת את זה. עכשיו רגע, אני רוצה להסביר משהו מסוים. תסתכלו, היא אמרה, שאלתי אותה מה הבעיה בזה שלה לך כסף, היא אומרת, אבל לא יכולתי לשלם שכר דירה, נכון? עכשיו, זה כאילו סוג של האחזות. מה זאת אומרת? כי כשאני מדבר, אני בעצם מדבר על הכל. מבחינתי, כשאני אומר למישהו, תקשיב, מה זה משנה, תקשיב טוב טוב. כשאני אומר למישהו על משהו, מה זה משנה? אני בעצם מתכוון לומר לו ששום דבר לא משנה. כי אם יש משהו אחד בעולם שמשנה, אז אם אין אנחנו נגזור בסוף שהוא משנה. כשמישהו אומר שיש לו איזה בעיה, ואני אומר, טוב, אז יש לך בעיה, אז מה קרה? אני בעצם... אז זה כאילו, האמירה הזאת תהיה נכונה רק כשאתה תבין שזה עד הסוף. כאילו זה לא, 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 זה אני לא יכול, לא, זה עד הסוף, עד הקצה האחרון. כן, כאילו עכשיו תביני, כל פעם שאני מסביר שהכל אחד, החוויה הכי חזקה שקופצת לך, זה החוויה שהיית פעם במצוקה הכלכלית הזאת. זה חוויה שאת לא מסוגלת לשאת אותה.
מבחינתך, אם אומרים לך, מה את לא רוצה שיקרה לך בחיים, אני לא רוצה את זה. יפה, בדיוק. אבל כאלוהים, אז יקרה לך את זה. מה קרה? מה הסיפור? אז... שהכל יכול לקרות. לא, אני מבין, את כאילו, הפחד הגדול ביותר שלך כיום, זה לא להגיע למצב ההוא של אז, נכון? בעיקרון, זה מה שאת טוענת. אבל זה נקרא שהיה פוסט-טראומה בחור, בסדר? נכון, מה שאני מנסה לומר... זה הסיבה שאני כל כך רודפת אחרי תיקון של הגלגול הזה, כאילו אני חושבת... אז אני מסביר לך, אני מסביר לך. אני מסביר לך שאת צריכה להגיע למצב, את רוצה לצאת מהטראומה שהייתה לך אז, מה שאת צריכה לעשות זה לשבת לעצום את העיניים ולדמיין את זה קורה עוד פעם. עכשיו תקשיבי טוב טוב. אם את תדמייני את זה קורה עוד פעם, את תרגישי עוד פעם את כל הרגשות הרעים, נכון? בעיקרון. אלא מה? שהיום יש לך שכל חדש שאיתו את תחווי אחרת את מה שקרה לך פעם. נכון? נגיד שעכשיו את עוצמת את העיניים ואת מדמיינת את כל הרוע שהרגשת אז. את צריכה בסוף התהליך להגיע למצב שאת מרגישה את כל הרוע שבעולם ושזה טוב לך. מבחינתך נשאר ככה לנצח. תראי אם אומרים לך את רוצה? לנצח. ככה. טוב מאוד. כי זה כאילו כל כך לא אכפת לך שאת אומרת גם אם אני ארגיש ככה רע לנצח גם זה בסדר. את כאילו בחוץ, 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 כאילו את לא קיימת, כאילו את לא קיימת. מה אתה רוצה? שפנינה תסבול? תסבול עד הסוף. מה הבעל שלי? לא הבעל שלי, הבעל שלה. הבינה, כאילו את כל כך לא מחוברת לנפרדות, להזדהות, עד כדי כך שאין לך שום בעיה שהצורה הזאת תסבול לנצח. לא אכפת לך. עכשיו, איך את מגיעה למצב הזה? איך את מגיעה? את לוקחת את הדבר שאת הכי מפחדת ממנו, שאת הכי לא רוצה, את בודקת, מה אני הכי לא רוצה שיקרה, ואת חושבת עליו. עכשיו, את חושבת עליו, אינסטינקטיבית, מתחיל, לא, אני לא רוצה לחשוב על זה, אני מסוגלת לחשוב על זה, לא יכולה, רע, אוקיי? מרגישה רע, את הולכת, קוראת את הספר, בסדר? קוראת, דף. אחר כך, את פותחת, את עושה ככה, אחר כך את מנסה עוד פעם לחוות את זה. עכשיו, כשאת חובה את זה, את כבר חובה את זה במקום חדש. יש לך הבנה חדשה. ועכשיו את עוד פעם נכנסת לתוך זה. ואז את עוד פעם מנסה להתבונן בזה. למה זה רע? למה זה רע? אולי זה לא רע. מי אמר שזה רע? למה אני חושבת שזה רע? אולי זה לא רע. ואת אומרת, לא, אני לא מסוגלת, לא מסוגלת, לא יכולה, זה רע. אני חובה שזה רע, לא יכולה, אין, רע. ואז את אומרת, עוד פעם, ואז את עוד פעם הולכת, הולכת, עושה הפסקה. קוראת בספר, מי אמר שזה רע, למה זה רע? קוראת עוד כמה פרקים, אז את עוד פעם נכנסת לזה. אז, אבל כל פעם את בעצם עוברת את הזיכוך, כי כל פעם את חווה את אותה חוויה במקום חדש. עד שבסוף התהליך, את כאילו מדמיינת את זה, ואת אומרת, איך שזה, זה אחד עם הכל. עד שאת לא חווה רצון לשנות את זה. מה הבנת?